שרוכים לצוואר המשווקים בקרייזי בלון, מוצרי פרסום, בלונים וקידום מחירות מתאימים למגוון ייעודים. נכנסים, לעובדים, לפרסום ולקידום מחירות. השרוכים ניתנים למיתוג מלא. ניתן להתרשם כאן מן המבחר. אתם יכולים לראות את השרוך הזה, שרוך רחב עם מיתוג מלא. יש כאן את השרוך הזה, השרוך הזה. וכאן עם קליפס לטאג עובד. יכולים לראות גם את השרוך הזה, שרוך שמובנה בו הכיסוי לטאג העובד. מגיע ממותג. אז להזמנות ולמידע נוסף, כנסו ללינק המצורף לסרטון זה, או טלפנו ל-03-924-8883.